שלום, אני רוצה להראות לכם איך אני מכין סיגריות, 3 סיגריות מכה אחת. לוקח טבק, ממלא את המחסניות, יש פה 3 מחסניות, לא גבוה מדי, ממלא שוב את התא השני, ואותו דבר את התא השלישי. בעזרת המדחס אני דוחס את הטבק לבפנים. ככה זה אמור להיות, לא למלות יותר מדי, כי המכשיר יכול להישבר. לוקח 3 סיגריות שהן ריקות כמובן, ומכניס אותן לפיות הלבנות פה. 1, 2, 3. סוגר את המכסה עד להישמע הקליק. נשמע הקליק, זה אומר שהמכונה מוכנה. לוקח, לוחץ על כפתור, ואז זה נדחף טבק ושוב חוזר חזרה, פותח את המכסה, מחסניות ריקות, סיגריה מוכנה. סיגריה השנייה, סיגריה השלישית. זה הכל.